בעזרת השם, נעשה ונצליח. היום אנחנו נעשה שיעור זריז, קצר ומתמצת קצת על הנושא הזה של הגיהנום, ולמה עוד פעם נזכרנו בגיהנום. יש הרבה אנשים שאומרים שרבני אמריקה לא כל כך אוהבים שמדברים על גיהנום, כאילו הגיהנום זה רק ליושבי ארץ ישראל. ואיך שהוא מגיע לגבולות, הוא נעצר שמה, בגבולות. ועד כדי כך באו וכאלו שהחליטו שהם ממשיכים תורת הרב אביגדור מילר, משום מה, לא כל כך היו שותפים לנושא הזה, לדבר על גיהנום וכו' וכו'. אז לכן היום עיקר השיעור יבוא ויעסוק בנושא הזה. כמה פעמים, כבר הזכרנו בחז"ל, כמה פעמים באו ודיברו על הגיהנום. אמרנו, הבאנו מאות מקורות, אם זה בתלמוד, בבבלי ובירושלמי ובמדרשים ובספרה ובספרי וכו' וכו'. זה אין ספור פעמים, כל ספרי המוסר בוודאי וכו' וכו' וכו'. אז אנחנו נבוא ונזכיר קצת מדברי הרב אביגדור מילר בספריו, ככה בחיפוש זריז, ונראה איך הוא התייחס לזה. בספר שנקרא אור עולם של רבי אביגדור מילר, בחלק ד' עמוד 170. אנחנו נהיה צמודים מאוד למקורות, כי פשוט אנחנו נהיה כמו קריינים, שמי שירצה יבוא ויבדוק שאנחנו לא מוסיפים משלנו כלום. ככה הוא כותב: כל מאורע שנחווה על ידי החושים, יש לנו חמשת החושים, כל מאורע שאתה חווה אותו על ידי החושים, על ידי הראייה, על ידי טעם, על ידי חוש המישוש, חוש הריח, נכון? הוא אמצעי המחשה מצוין לעניין עבודת השם. הוא אומר למשל, האש היא איתות משמיים על האש של העתיד. קביעה קטנה באצבע גורמת לכאב נוקב. כשהאדם מתנסה בה, הוא יכול לדמיין כאב הנמשך שעה, ימים ושבועות. הוא מסוגל לשער כמה נוקב כאב שאינו פוסק לאורך שנים. כל קביעה במונחים של העולם הזה היא בדרגה נמוכה ביחס לקביעות מאש של גיהנום החמורות פי 60. בעתיו של חטא לשון הרע למשל, יאלץ האדם להניח את לשונו על סיר רותח ולהשאירה שם למשך שנים ארוכות. זה תיאור נחמד, חביב, עדין, לעומת מה שבאמת האדם מקבל שם, אבל משום מה, את זה כנראה לא כל כך ירצו אנשים לבוא לדבר. מה זאת אומרת? מה, לשון הרע? להוציא את הלשון ולשים אותה על סיר רותח? במשך שנים ארוכות? מה? זה מזעזע. אומר הרב אביגדור מילר, בדיוק זה מה שאני רוצה, לזעזע אותך. למה? כי כל דבר שיש בו את אחד מחמשת החושים, אז זה בעצם בא ומפעיל את האדם לדעת איך לבוא ולהשתנות. איך לבוא ולהשתנות? כי מה נעשה? יצר לב האדם רע מנעוריו. והיצר הוא תמיד פועל איתנו בחמשת החושים. זה התאוות. אז כדי לבוא ולהילחם בו, זה הנקודה. אתה רוצה לבוא ולהילחם בו? באותם חושים. פעם אחת שנשרפת באש, נגמר. ומעין זה הוא בא וכותב בספר לב אביגדור, בשער הבחירה, עמוד קוף סמך זין. לבאר דברי חז"ל, בעירובין דף י"ט עמוד א', למה נקרא הגיהנום? גי שיורדים בו על עסקי חינם. ח' וה' מתחלפות. גי, הינם, זה כמו חינם. דורשים את זה. כי כל הפיתוי והייפוי היה שקר ותרמית היצר. ויש הרבה תאוות שאין בהם אף שמץ הנאה, רק דמיון לבד. ואפילו התאוות הטבעיות מוגדלות פי כמה ממה שהן באמת. אז לכן, בשעה שהאדם למטה יורד לגיהנום, על חינם, על דמיון. אז מה תעשה? תיקח את אותו דמיון הזה, ואם אתה בא ואתה מצמצם אותו, ואתה לוקח אותו לתחושה אמיתית, שהשם ירחם, אש, או לא משנה איזה עבירה, אם למשל בגמר העבירה, הכי שאתה רוצה, התשוקה הכי גדולה, התאווה הכי גדולה, אתה יודע שאחרי זה,
באים ואתה מכניס את האצבע במשך סך הכל 5 דקות רצוף, אבל בנר לא זז 5 דקות. זה כדי לבוא ולזכות כביכול בעבירה. מה איזה בן אדם ירצה? עזוב אותי, לא הם ולא שחרם. למה? כי מה, זה כואב, זה איסורים. אומר בדיוק, יפה מאוד, זה התכלית וזה העניין. ולפי דבריו, מה אנחנו לומדים? שככל שהאדם יהיה יותר וישתמש יותר בחמשת החושים שלו על העניין הזה של הגיהנום, מה יקרה? הוא יותר יצליח להימלט מהיצר הרע. עד כדי כך שהוא אומר, אם האדם קיבל קביעה, נשרף. תזכור, כמה זמן אתה יכול לקבל את הסבל הזה? ואם זה הרבה יותר גדול, ואם זה יותר, ואם זה עניין שזה בלשון, כמו שהוא בא ומדבר על לשון הרע וכו' וכו'. אז זה כבר הפתיח שהוא בא ומדבר על הנושא הזה. יש בספר שלו שערי אורה, חלק ב', עמוד פ"ז. הוא נקרא עבודת הציור, זה השם של הפרק. מה זאת אומרת? אומר חז"ל, באו והביאו לנו כל מיני דברים חושיים, ציורים, שאנחנו נבוא ונבין ונקלט, נקלוט בתוך המוח שלנו. אז הוא אומר למשל על הגיהנום ועל כל ענייני המיטה. חז"ל אומרים בברכות דף נ"ז עמוד ב', שמה בעמוד פ"ו הוא אומר, אני חוזר על המקור, שערי אורה, חלק ב', עבודת הציור, עמוד פ"ו פ"ז. כגון מה שאמרו חז"ל, אש אחד מ-60 לגיהנום, כוונתם בזה להמחיש את הדברים, שמכיוון שאש הוא ציור ומשל על גיהנום, על כן הורו לנו בזה, שכשרואה אש, צריך להשתמש בו לציור, כדי להמחיש עונש הגיהנום. ואומנם רבנו סעדיה גאון, באמונות ודעות, בחלק ד' באות ב', הרחיב הציור בזה ואמר שכל מיני צער בעולם הזה הם לתפקיד של ציור לצער הגדול של הגיהנום. למה אדם יש לו צער? למה? כדי להזכיר לך. איך כואב הלב? הלב שלך שורף עכשיו, נכון? שורף. אתה סובל עכשיו, יפה? תזכור, זה דוגמה. דוגמה מעין מעלה. ולכן, כותב כאן הרב, שים לב את הלשון, מוטל גם עלינו חיוב לקנות הרגל בזה. ואם הראה לו שנגע באצבעו בדבר חם, או שער צער קטן יצער בדעתו שלא זה הצער של עבר קטן, לזמן מוגבל ופי כמה יהיה צערו של כל הגוף באש של גיהנום, וגם כשרואה או אפילו שומע על צער של אחרים בעניין זה, יכול להשתמש בה לציור מוחשי. אומר, אתה רואה אחרים סובלים, אתה רואה מישהו נשרף, שמרחם זוועות איומות שלא היו מעולם, תחשוב, בדיוק ככה אבל יותר. בגיהנום. זה התכלית וזה הסיבה וזה העניין. והוא מביא שרבי ירוחם לייבוביץ', המשגיח במיר, גם כן הלך בדרך זו, ובשעה שעלה היטלר ימח שמו לשלטון התבטא, מכיוון שרבתה החשיכה והשכיחה אודות הגיהנום בעולם הזה, מביא הבורא גיהנום בעולם הזה. אז רגע, בוא נחשוב רגע. זה מה שיש לך לבוא ולהגיד בשואה? שכחו את הגיהנום אז אני מזכיר להם? כן. כן, זה רבי אביגדור מילר. שכחת? נזכיר לך. ואיך זה יכול להזכיר לך? או על ידי שפה בן אדם מקבל קביעה, פה בן אדם השם מרחם סובל באיזה עונש אחר, אפילו צער של כאב לב או של הפסד, שהלב בפנים שורף מבפנים, מאיזה אכזבה, מאיזה כל דבר אחר. זה הדין. בספרו תורת אביגדור, חלק א', עמוד ממזיין. באש הוא אחד מ-60 של הגיהנום. זה כל כך חשוב שיהיה לנו איזה הרגש וציור מה זה גיהנום. הידיעה הזאת שיש גיהנום מחזיק את האדם בדרך הישר. היסוד של יראת שמיים הוא הגיהנום. אל תאמר שהשאול בית מנוס לך. אבות בסוף פרק ד' דיינו, תדע שיש דין. אל תגיד, אתה יודע מה, בסוף כולם מתים, שם אני אברח, מה שאני אעשה אני אעשה, אין כלום אחרי המוות. השאול, הקבר, זה המנוס. אל תאמר. ברגע שאתה יודע שהקבר זה לא הסוף, המוות זה לא הסוף, זה יחזיר את האדם בתשובה. יש גיהנום לאחר מיטה, והאדם צריך שיהיה לו ציור מהו גיהנום.
צייר לו איך זה גיהנום. אם אתה יכול לעשות אותו בווידאו, אתה יכול לעשות על זה קליפ, אתה יכול לעשות על זה... אחרת, איך ירגיש וידע שיש גיהנום? והאש נותנת לנו ציור מה זה גיהנום. פעם לא דיברו בישיבות על גיהנום, רק דיברו על גן עדן. היינו משום מצב הדור שכבודם של בני התורה היה ירוד מאוד, והיו צריכים לעודד את בני הישיבות. אבל היום, הלוואי שיהיו מדברים על זה. כל זה הלשון של הרב גדומיל, אני לא מוסיף מעצמי כלום. כשרואה אדם אש, הוא צריך לחשוב שבגיהנום 60 פעמים יותר חם. אם הוא אוכז דבר חם ומקבל קביעה, הוא צריך בשעת מעשה לחשוב שבגיהנום יותר חם. דזהו באמת התכלית והכוונה של האש. למה השם ברא את האש? אין הכוונה של אש לחמם, לבשל, להעיר. לא בשביל זה יש את האש. האש כדי שפעם אחת תקבל קביעה, או כדי שאתה תראה, תתחזק ותבין שמה זה הגיהנום. רק מה? כיוון שהשם עשה את התועלת הזאת, אז אנחנו כבר משתמשים בה גם לרווח. לבשל, אתה יכול לעשות על האש, אבל תוך כדי שאתה עושה על האש, תחשוב. מה יהיה שמה? ימינה, שמאלה? אומר, זה הסיבה שיש אש בעולם. העיקר של התכלית של האש, ללמד אותנו יראת שמיים. ככה אומר הרב. והדבר הזה בעצם, שוב פעם, זה מתורת הרב, מילה במילה, ללא שום תוספות, ללא שום דבר. זה הנקודה. חז"ל אומרים, הוא מביא לגבי מצוות צדקה, מה שהגמרא אומרת בבבא בתרא בדף י', שאדם שתורם לעניים, אז הוא ניצל מדינה של גיהנום, הוא אומר ככה, בספר שלו, תורת אביגדור, חלק ב', עמוד ל"ח. למדונו חז"ל הקדושים השקפה נכונה, שכשרואים אני, אין חלילה לברוח ממנו. או, לא ראיתי אותו. אלא אדרבה, צריך לרדוף אחריו. דהרי הוא מלאך הפודה משחת. איך שאתה רואה אני, מה אתה רואה? זה מישהו שבא להוציא אותך מהגיהנום. בדרך כלל מה רואה בני בונה, עד שהוא לא יגמור לי את הכסף, הוא לא יירגע. הוא אומר, תקשיב, זה מה שבא להוציא אותך מהגיהנום. מה זה הגיהנום? אתה זוכר את המנגל שאתמול עשית? נגעת בטעות בזה? או אם לא, רק תתקרב, תבין מה זה? הלו. זה בדיוק הנקודה, באו להוציא אותך משם. זה בעצם הדבר הנוסף, שמלמד אותנו איך לבוא ולהסתכל על כל החיים. איך לבוא ולהסתכל על כל דבר ודבר בחיים, שבלי זה, למה שאני ארצה לתת לו כסף? למה שאני לא אתייחס אליו? בתור נודניק, למה שאני בכלל ייתן לו? נגמר. כמובן, יש אין ספור מקורות בתוך הדברים שלו שהוא מצטט מדברי חז"ל על הגיהנום. אבל אנחנו נבוא ונהיה צמודים כביכול לדברים שלו, כי מה לעשות אם אתה תבוא ואתה תאמר למישהו, תקשיב, חז"ל דיברו, הגמרא דיברה, המדרשים דיברו. כן, זה היה פעם, זה לא בדיוק להיום, זה לא מתאים לדור שלנו, וכו' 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 וכו'. אז לכן אנחנו נהיה צמודים שוב פעם על הדבר הזה. אפילו בספר שלו, שנקרא לאן, שזה הספר כביכול היותר מודרני, שם הוא מביא הרבה מדעים, מדבר על העולם, יש לו למשל שאלה 509, זה עמוד קוף סמך א', הוא נשאל, מדבר לגבי הנוצרים וכו' וכו', איך הוא מגדיר אותם, אחרי שהוא בא ומלמד עליהם, ולומד עליהם, על הצביעות שלהם וכו' וכו', הוא כותב, הם מקוללים כיורשי גיהנום מספר פעמים, זה יהיה הסוף שלהם. זאת אומרת, כל מה שאתה בא ואתה חושב, לבוא ולומר, מה התכלית? של אותם הנוצרים, בסוף ירשו גיהנום. יכול להיות שאולי בעולם הזה נראה להם וואו, הם וכו' וכו', אבל זה בדיוק הנקודה מה הסוף, מה התכלית בדבר הזה. ובאמת, אם אנחנו נבוא ונתבונן עוד בדברי קודשו, אנחנו נראה שממש כל כמה שיחות הוא בא וחוזר על זה וכו' וכו'. יש לו בספר אור עולם, בחלק וו עמוד 50, שלגבי
אדם שעושה עבירות, אפילו עבירות חמורות, מועילה תשובה. אז הוא כותב, אבל זה ככה, זה אכן לא פשוט לשוב, הוא יצטרך לסבול איסורים על חטאו, ולפעמים מצפה לו גיהנום למרק את אבונו, אך בסופו של דבר הוא יתנקה מאבונו. אולם, יש אבון שלעולם לא יסלח, זה אבון ביטול תורה. אין תשובה המועילה לכך. אבל על האדם שמבטל תורה, אין לו תשובה, זאת אומרת, גם גיהנום לא יבוא ויעזור לו. איפה זה? זה בספרו אור עולם, חלק ו', עמוד 50. זה מה שהוא מבאר על פי זה את הירושלמי במסכת חגיגה, פרק א' על החזיין. ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילו הריות ששפכו דמים, ולא ויתר על אבון ביטול תורה. אומר, על אבון ביטול תורה. הלאה. בספרו אור עולם, עמוד 215. גם לאיסורי הגיהנום יש תפקיד. מובא שמשפט ראשי ישראל בגיהנום נמשך בבית חודש, וזוהי זכות עבורם להזדכך ולהתאר מן החטאים על ידי האיסורים. הרמב"ן כותב באיגרת, זה עמוד 216, ששלח לבנו, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. מובן מכאן, מה זה כל מיני גיהנום? שישנם כמה מיני גיהנום. יש גיהנום על תפילה ללא כוונה, יש גיהנום על היצנות, קיים גיהנום מיוחד על הונאת דברים, וכל מיני גיהנום שולטים בכועס. למה? כי בכעס הוא עובר על כל כך הרבה עבירות. אז במילא, כל הסוגים של הגיהנום וכו' וכו'. יש לו עוד כמה דגמאות, הוא אומר שבעצם האש שבערה, זה גם בספרו אור עולם, עמוד 239, אומר, מה שגרם להיטלר, מה שהבעיר את היטלר, זה אש של הגיהנום, בערה בליבו ואכלה את היהודים. אש זו נבעה מרקנות, אש שבערה בבית המרזח, הוא היה יושב שם שטוי, ראשו על זרועו לצד הכוס, הוא היה ממלמל כללות נגד מעביד יהודי, שאותו היום הוא הדביק אצלו ניירות, והרקנות הזאת, הוא בא ו... מבאר שם את כל הסדר, איך הוא פתאום נהיה, נהפך למנהיג, אבל הוא אומר, תראה מה זה הנושא הזה של אש הגיהנום. שוב פעם בספר אור עולם, בחלק ח', עמוד 130, הוא בא ומדבר על מידת הצדקה, כמה חשוב לבוא ולדעת שהוא מציל אותך אותו אני, מציל אותך מגיהנום. ספר אור עולם, חלק י', עמוד 178. הוא כותב, עוד בגיל צעיר ביותר, חשוב וחיוני, עד מאוד ללמד ילד שיש בורא לעולם. ללמד אותו שיש גן עדן ויש גיהנום. ולהסביר לו שיש שכר, אבל גם עונש. כך יחדרו למוחו כל אותם עקרונות יסוד של היהדות, ויהפכו לתודעתו הבסיסית. יותר הם יגיע לשם, מי כימאוס או דבר גרוע יותר. כי אם חס ושלום, אלו יקדימו, כבר יהיה יותר קשה לנקות ולהקנות לו את משה רבנו והר סיני וכו'. מה הוא מדבר? תלמד הילד על גיהנום. רגע, אבל הוא באמריקה היה חי. כן, גיהנום גם באמריקה. עוד בספר של אור עולם, חלק י' עמוד 179. גם התאיסט השוכב גוסס על ערס דווי, מסוגל להתעשת ולחשוב, מי יודע, אולי כן יש גיהנום. ליתר ביטחון אומר שמה ישראל. אם אין עולם הבא, ממשיך האתאיסט וחושב דקות מספר לפני שהוא נופח את נשמתו, לא אפסיד מכך כלום. למה אני אקח סיכון ואני לא אגיד שמה ישראל? אבל הוא אומר, יש סיכוי שהוא הולך לסבל עכשיו. עוד בספר שלו לב אביגדור, עמוד כף א', הפרק שנקרא שער הדעת. הוא בא ומדבר על בלעם שאלו אותו, מה שהגמרא אומרת בנ"ז עמוד א', שאלו את בלעם, בנגידה, הוא העלה נשמתו של בלעם על ידי אוב. כן? ששאל אותו, אונקלוס, לפני שבא והתגייר. אז הוא אמר לו, האם לדרוש את שלומם וכולי, אמר לו, לא, לא, לא. עם ישראל אחו חשובים, אל תדרוש את שלומם. והנה אחר י"ג מאות שנה של איסורי הגיהנום, ואחרי שהכיר בלעם כי ישראל הם החשובים מכל מקום, לא יכול היה להשתחרר מרשעתו ושנאתו להם. ובאמת, זהו מעונש הגיהנום, שהחטא נסתבך בנשמה.
החטא, כמו שחזל אומרים בסוטה, בדף ג' עמוד א', כל העובר עבירה אחת בעולם הזה, מלפפתו והולכת לפניו לעולם הבא. לכן, זה חלק מהעונשים של הגיהנום, שעבירה ביחד איתו. רוצים לנקות אותך, אבל כדי לנקות אותך, חייבים לבוא ולשרוף אותו. כדי לנקות אותו, חייבים לבוא ולפעול בצורה הזאת. בלי זה, דומה, אפשר לנקות. וזה חלק מהעונש. הוא ממשיך עוד שמה בספר שלו, בלב אביגדור, בפרק כף ב', שלעתיד לבוא, מה שהגמרא אומרת בנדרים, חטא עמוד ב', אין גיהנום לעולם הבא, אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרדקה, צדיקים מתרפים בה ורשעים נידונים בה. אז הוא אומר, חלשי הדעת, כאשר יופיר עליה אור האמת, יסבלו איסורים גדולים והם איסורי הגיהנום. אבל בריאי הדעת ייהנו מאוד והתעדנו מהאור הגדול. אז הוא גם שוב פעם מזכיר ומדבר שאפילו שלצערנו יש מקומות שזה נהפך שם למוקצה מחמת מיאוס, כל הנושא הזה של גיהנום, אבל הוא מדבר. עוד בלב אביגדור בעמוד קוף למד וו. אילו ראו את החוטא מת מיד כשחטא, מי הוא שיהין לחטא? ואילו ראו עונג הנדן ואיסורי הגיהנום, מי שחה לעבור את פי השם? ואם הכירו בחוש מציאות הנשמה, לא היה שום אדם משתגע להטיל במום נורא. לכן הקדוש ברוך הוא בא ועשה את הבחירה שאדם לא ידע ולא יכיר, ויכול לחשוב, כן יש, אין, לא בטוח וכו' וכו', לא מתאים, כן מתאים, אל תדבר על זה, כן תדבר על זה וכל הדברים הללו. ועכשיו לך תתמודד עם הנושא הזה של יראת שמיים. יש לו עוד דבר גם בספר שלו לאן בשאלה 731 עמוד רש כף ד', הוא אומר מתי אנשים מתחילים להאמין במציאות של הגיהנום? אומר כשרואים אנשים רשעים איך הם מתעללים באנשים צדיקים ומדוקאים ובאושר נצחי לקורבנות החפים מפשע. הרי בן אדם בא, הוא רואה איזה סבל נורא של מישהו שלדעתו לא מגיע לו. ולא מחזיר לו, ואותו רשע שגורם כל כך רע ורשע ואכזרי וזה, חי בשלום. המוח שלו לא מסתדר, אומר, בטוח שזה שסבל פה בעולם הזה, יקבל איזה פרס בהמשך. וזה שגרם לו את כל הסבל לקבל עונש. זאת אומרת, זה מביא אותו למציאות הזאת ולמחשבה הזאת, שכן, יש איזה סוג של עונשים כאלו. וכו' וכו'. רק כשאדם רואה סבל של אחרים. זה במהירות סקירה זריזה מדברי הגאון רבי אביגדור מילר על גיהנום. ודאי שיש עוד הרבה, יש עוד הרבה דברים, מי שבקיא בתורתו ידע שיש, אבל זה פשוט לבוא ולומר, אם אתה אדם אמיתי, אם אתה אדם ירא שמיים, אתה לא ממציא לא תורה חדשה ולא חסידות חדשה ולא דבר חדש, אלא נאמן לדברי רבותינו, ואם אתה תלמיד של רבי אביגדור מילר, בסך הכל, תעשה מה שהוא אמר. או תפרסם את הגיהנום, או פשוט תשים את האצבעות על מנגל רותח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.